שלום תלמידים יקרים שלי, זה כבוד גדול בשבילי לברך אתכם לשיעור החינמי החדש שלנו. בשיעור הזה אני קודם כל אענה על כמה שאלות, ואחרי זה אנחנו ניקח איזשהו מאמר, ואנחנו נשתמש בו כדי להרחיב את האוצר מילים שלנו, וגם את הידע בדקדוק באנגלית. או שאנחנו נקרא את כל המאמר, אם נספיק, או שאנחנו נקרא יום חצי, ו... חצי בפעם הבאה, כי המאמר עצמו הוא לא ארוך. אז בואו ניכנס קודם כל לשאלות. קודם כל אני רוצה להגיד שרוב התגובות שקיבלתי לאחרונה זה פשוט מחמאות על כל מיני סרטונים, על כל מה שאנשים למדו מהסרטונים, מהמאמרים, באתר אינטרנט, אז אני קודם כל ממש מעריך אתכם מאוד על זה, ותודה רבה, אני מאוד מאוד שמח שזה תורם, כי בעיניי אדם שלומד שפה נוספת, זה מעבר ללימוד שפה נוספת, זה ממש משפר את האישיות, זה משפר את הריכוז, זה משפר הרבה מאוד תחומים בחיים, כשאדם לומד שפה נוספת. עצם העובדה שאתם יכולים להתמיד במשהו, כבר אומרת הרבה. אבל אנחנו ניכנס עכשיו לשאלות פרקטיות, לכמה שאלות שקיבלתי לאחרונה, ואז רבקה שואלת, אם אני רוצה לשפר את האנגלית שלי מסרטים, כדאי עם כתוביות באנגלית או בעברית? כי אמרו לי שאם אני רוצה לדעת טוב, אז לא לראות את הכתוביות, את הכיתובים בעברית. אוקיי, רבקה, זאת שאלה מאוד מאוד טובה. תראי, באמת אין הרבה תועלת מזה שאת תצפי בסרט ותקראי את הכתוביות בעברית, כי תשומת לב שלנו ישר אז הולכת לעברית, ואין טעם. הדרך הכי טובה לעבוד עם סרטים, במידה והרמה שלך מאפשרת את זה. אנחנו צריכים להיפגש כדי באמת לראות, או את יכולה גם להרגיש לבד, אם הרמה שלך באמת מאפשרת את זה. יכול להיות שזה גם מעבר לרמה שלך. אבל אם הרמה שלך מאפשרת, את פשוט לוקחת 5 דקות או 10 דקות הראשונות של הסרט. בשלב ראשון את צופה ב-5 או 10 דקות האלה עם כתוביות, ומוציאה כל מילה וכל ביטוי שאת לא מבינה, ועושה לך רשימה. אחרי זה, את צופה עוד מספר פעמים עם כתוביות, תוך כדי שאת מזהה כבר את המילים שאת רשמת, בלי להיעזר ברשימה, לפחות את הרוב. במהלך השלב הזה שאת צופה עם כתוביות, באנגלית כמובן, עם כתוביות באנגלית, את גם מנסה לחלק את תשומת הלב שלך בצורה כזאת שאת מקשרת את מה שהם אומרים למה שכתוב. כלומר, את אמנם רואה את מה שכתוב, אבל חלק מתשומת הלב שלך הוא על דיבור, על ההזנה. וזאת מיומנות שצריך לפתח, אבל מפתחים את זה. ואחרי זה, כשאת כבר תביני, תדעי לזהות את רוב המילים בצורה כתובה שלהם, ופשוט תביני לגמרי על מה הם מדברים, בקטע הספציפי הזה, את צריכה להוריד את הכתוביות, ורק להקשיב. להקשיב, להקשיב, להקשיב לאותו קטע ללא כתוביות. עד שהאוזניים שלך יתפתחו מספיק כדי שתוכלי לזהות את מה שהם אומרים. אם 10 דקות זה יותר מדי, תקחי 5 דקות. את יכולה לראות את זה לפי כמות של המילים שיש לך. אם זה יותר מדי מילים, אולי כדאי לבחור סרט אחר, או אולי כדאי פשוט במקום 5 דקות אפילו לקחת 3 דקות. אז אני אחזור שוב על השלבים. לוקחים כמה דקות ראשונות. שמים כתוביות באנגלית. מוציאים בכמה דקות האלה כל מילה וכל ביטוי שאת לא מכירה. ואחרי זה משננים קצת, אחרי זה צופים עוד מספר פעמים עם כתוביות, תוך כדי שאנחנו מזהים את המילים האלה עם כתוביות באנגלית, וגם תוך כדי שאנחנו מחלקים את תשומת הלב שלנו ושמים לב על הדיבור, איך הם מבטאים את הדברים האלה. ואחרי זה אנחנו מורידים את הכתוביות, ואנחנו צופים כמה פעמים שצריך, זה יכול לקחת גם 30 פעם, גם 40 פעם, עד שאנחנו מבינים יחסית טוב. לא צריך להיות כאן פרפקציוניסט ולהבין ב-100%, אבל אם את מבינה מעל 90% של מה שהם אומרים, ללא כתוביות, מצליחה ממש לזהות את זה, זה מספיק טוב. ונטפליקס למשל, זה ערוץ מצוין לדבר הזה, כי אפשר לשים שם כתוביות באנגלית,
אפשר להוריד כתוביות באנגלית. אם את ממש לא מבינה משהו באנגלית, תשימי באופן נקודתי כתוביות בעברית רק לקטע הספציפי הזה כדי לראות מה מסוימת אומרת. אבל העדיפות הראשונה זה למצוא במילון, נניח במורפיקס או בגוגל טרנסלייט. אבל אם עדיין לא מסתדר לך, יכול להיות שזה ביטוי, יכול להיות שזה כמה מילים שבאות ביחד. אז תסתכלי בתרגום, אבל תנסי בעברית, אבל תנסי להיעזר בזה כמה שפחות. בוא נלך הלאה. ועוד שאלה נוספת שאני רוצה להתייחס אליה, אריק, אני שואל את עצמי, האם אפשר להרחיב את האוצר מילים באנגלית רק על ידי ההזנה? וזאת שאלה מאסף. אז תראה אסף, זאת שאלה מצוינת, שוב, זה תלוי ברמה שלך, כלומר, יש, ותלוי גם איזה הזנה אתה עושה. כעיקרון אפשר, עדיף לך, אבל אם המטרה שלך זה להרחיב אוצר מילים, עדיף לך למצוא האזנות שמלוות בטקסטים, כמו למשל ספרי שמע, ברמה המתאימה שלך. כי ככה אתה תוכל לקרוא, כי אם אתה רק שומע, אם אתה רק מקשיב למילה כלשהי, אז יש כמובן מצב שאתה תוכל לנחש מה המילים האלה אומרות, אבל לא תמיד אתה יכול לסמוך על זה, לא תמיד אתה יכול לסמוך על הדיוק של הדבר הזה. ואם יש לך טקסט, אז אתה יכול לראות בדיוק מה המילה, לבדוק במילון, ואחרי זה להקשיב הרבה פעמים כדי באמת להתרגל למילה הזאת. להאזנות יש הרבה יתרונות אחרים, חוץ מהרחבת אוצר מילים. אתה עושה את האזנות המרובות בעיקר כדי לשטוף את האוזניים שלך באנגלית, וכדי להתרגל למהירות של השפה, וכדי באמת להתחיל להבין את האנשים שהם דוברי אנגלית שפתם. אבל אם המטרה שלך היא באמת להרחיב אוצר מילים, הייתי ממליץ או לקחת משהו שמלווה בטקסט, או לקחת איזשהו חומר שהם גם מסבירים את המילים. כי יש למשל מורים ביוטיוב, מורים לאנגלית באופן כללי, או שהם מוכרים או שהם מפיצים בחינם את הסרטונים שלהם, שנניח הם מדברים איתך על משהו, ואחרי זה הם מסבירים לך את התוכן. למשל אחד מהמורים האלה ביוטיוב, AJ Hogg. AJ.J.HOGE. אתה יכול לחפש ביוטיוב, הרבה פעמים הוא לוקח איזשהו תוכן, נותן לך סוג של הרצאה או נאום בקשר לזה, ואחרי זה הוא עובר ומסביר לך את המילים. דרך זה, כמובן הכל באנגלית. מסביר לך את המילים דרך מילים אחרות באנגלית. אז זאת הדרך להרחיב אוצר מילים על ידי האזנה. חברים, אנחנו תכף נעבור למאמר, אני רק רוצה להגיד לכם, פשוט תיכנסו לקישור למטה של המאמר הזה ותפתחו אותו כדי שתוכלו לעקוב בנחת, כי יש כנראה איזשהו בג בתוכנה שאני מקליט שהתמונה שלי, אתם תראו עוד מעט, היא לפעמים מסתירה חלק מהטקסט. אז פשוט תפתחו את זה ואז תוכלו גם להקשיב להסבירים וגם לעקוב אחרי המאמר, ויש קישור למטה איפה שכתוב המאמר שעליו מבוסס השיעור. אז שתלכו ותעצרו את הסרטון הזה, תפתחו אותו ואנחנו נמשיך. אוקיי חברים, תלמידים יקרים שלי, אנחנו עכשיו ניכנס למאמר חדש. היום המאמר שלנו בנושא של טבעונות. טבעונות באנגלית אומרים ויגניזם. אז יש לנו ככה, יש לנו, בוא ניקח את כל הנושא הזה של האוכל צמחי ואני אתן לכם קצת אוצר מילים. ויגניזם זה אומר טבעונות. Vegetarianism זה אומר צמחונות. Omnivorism זה אומר אכילת כל. ואז אוכלי בשר גם לפעמים קוראים להם meat eaters. אבל אם אנחנו בעניין הזה של ההגדרות, של איך להגדיר את התזונה, אז יש לנו vegan, שזה בן אדם שהוא טבעוני. יש לנו vegetarian, שזה צמחוני, ויש לנו omnivore, שזה אומני, זה אומר כל. אז omnivore זה אומר אוכל כל. והמאמר שלנו נקרא היום, Does veganism help reduce stress and anxiety?
אני אשים אחרי זה, סליחה, זה פה איזושהי, אנחנו לא רוצים, שנייה, אני מתנצל, בואו נוריד את זה. אוקיי. Does veganism help reduce stress and anxiety? האם טבעונות עוזרת להפחית לחץ וחרדה? כעיקרון, stress ו-anxiety זה מילים די דומות. והרבה פעמים הם אפילו מילים נרדפות, כי שתי מילים האלה אומרות בעצם לחץ. anxiety גם יכול ללכת לכיוון של חרדה. ו-reduce זה אומר להפחית. יש לנו פה את החוק הזה, שכשיש לנו אי בסוף, איזושהי אות באמצע, ואות שהיא vowel, מה שקוראים לזה בסלנג אות ניקוד, אז בדרך כלל האות הזאת חוזרת לצליל המקורי שלה. בגלל זה זה reduce ולא reduce, או משהו כזה, כי בדרך כלל אות you נותנת לנו צליל א, נכון? כמו במילה run, sun, fun, ובמקרה זה, האות E משפיעה על האות הזאת, וזה הופך את זה ל-U. ואני גם מזכיר לכם שאות C, לפני האותיות I, E, Y, נותנת לנו צליל S ולא K. בגלל זה זה reduce ולא reduke. כי אתם יודעים, יש לנו למשל מילה cat, שזה עושה K, נכון? אז החוק הוא ש... לפני האותיות I, E, Y זה עושה S, לפני שאר האותיות זה עושה K. אוקיי, אז זאת הכותרת. ואז תת כותרת אומרת כך: Fascinating new research into the effects of plant-based diets finds that veganism may help improve mood and decrease anxiety. אוקיי, אז אנחנו קודם כל נעבור על האוצר מילים. Research זה אומר מחקר, fascinating זה מרתק. אוקיי, improve זה לשפר, mood מצב רוח, decrease זה די דומה, כמעט אותו דבר כמו המילה reduce, להפחית. ו-anxiety אנחנו כבר דיברנו על זה. אוקיי, אז מה שזה בעצם אומר, שמחקר חדש ומרתק לתוך ההשפעות, כלומר הכוונה שהוא חקר השפעות, באנגלית ניתן לומר מחקר לתוך, לתוך ההשפעות של, עכשיו שימו לב, דיאט זה לא בהכרח דיאטה, זה גם תזונה באנגלית, זה גם דיאטה וגם תזונה. אז פה הכוונה לתזונה או לסוגי תזונה, plant-based, שמבוסס את צמחים. כלומר, המחקר החדש והמרתק, שחקר את ההשפעות של תזונות מבוססות צמחים, מגלה שטבעונות עשויה, מאיזה עשוי, עשויה לעזור, לשפר מצב רוח, ולהפחית לחץ, או להפחית חרדה. אוקיי, אז בואו ניכנס. המאמר הזה הוא לא ארוך, כי הוא סך הכל הוא מסכם את המחקר, ככה במילים פשוטות, ואנחנו נלמד מפה הרבה אוצר מילים חדש, אוצר מילים שימושי. אז אני אקריא את המשפט, ואז אנחנו ניכנס גם בקטע של אוצר מילים וגם בקטע של דקדוק, ניכנס למשפט הזה. Research has increasingly demonstrated many ways in which vegan diets can improve a person's physical health. Okay, אז זה מחקר. Demonstrated זה אומר הציג או הראה. עכשיו LY, אני כבר הסברתי לכם בשיעורים הקודמים שזה אומר באופן. כשאתם רואים בסוף המילה באנגלית LY, ברוב המקרים זה יהיה באופן או בצורה כלשהי, וזה בונה תואר הפועל. משהו שמתאר את הפועל. אז מחקר יראה באופן עולה, או באופן נרחב במקרה זה. Increase זה כעיקרון לעלות, אבל increasingly זה באופן נרחב. הרבה דרכים
in which זה אומר שבהן, כאילו בדרכים האלה, שבהן תזונה צמחית, תזונה טבעונית, יכולה לשפר, ואז אנחנו הולכים לפה, כי זה שייכות. לשפר בריאות פיזית של בן אדם. אתם בטח יודעים שצ'ופצ'יק וס, ירש וס, זה אומר של. This study, published in Nutritional Neuroscience, offers the first large-scale investigation of how vegan diets might impact mental health, and the results are promising for the vegan community. Okay. ואז הם אומרים ככה, המחקר הזה שפורסם, עכשיו כשזה בנטוי זה שם של עיתון או שם של מגזין, Nutritional Neuroscience. Neuroscience זה חקר המוח, כי כל מה שקשור לניורו, ניורו זה או שקשור לעצבים או שזה קשור למוח, וscience זה מדע. אז הגיליון או המגזין הזה הוא נקרא מדעי ה... מדעי המוח התזונתיים. אז המחקר שפורסם בעיתון הזה, במגזין הזה, מציע. עכשיו, investigation זה חקירה, זה יכול להיות גם חקירה משטרתית וגם חקירה של מחקר. ו-large scale זה ביטוי, זה אומר נרחב. עכשיו פה זו דוגמה לביטוי, אתם זוכרים כשהסברתי לכם איך לעבוד עם סרטים, אמרתי שלפעמים זה יכול להיות ביטוי, ואז אם אתם מסתכלים מילה מילה, זה יכול לא להסתדר לכם. למרות שפה ניתן להבין שזה ביטוי לפי מקף, ולא תמיד יש מקף. ואז במקרים כאלה, כשאתם עובדים עם סרטים, אתם יכולים לשים כתוביות בעברית, רק להציץ מה הפירוש ואיך הם מתרגמים את זה. אבל כל ביטוי בעצם צריך למצוא גם כן במילון, ואם אין את זה למשל בגוגל טרנסלייט או במורפיקס, אז צריך ללכת לאינטרנט ולהקיש למשל large scale means, ואז זה ייתן לכם, זה יפנה אתכם למילונים שהם באנגלית, מילון אנגלי-אנגלי, ושם ניתן לראות את זה. אבל large scale זה אומר נרחב. אז המחקר הזה הוא מציע חקירה נרחבת ראשונה של איך תזונה, אני אומר תזונה כי באנגלית אומרים תזונות, אבל סוגי תזונה, איך סוגי תזונה צמחית עשויה, מייט זה כמו מי, עשויה, אימפקט זה אומר להשפיע, ליצור השפעה חזקה, אימפקט, mental health, להשפיע על בריאות נפשית, והתוצאות הן מבטיחות לקהילה טבעונית. ואז אנחנו ממשיכים. אתם תסלחו לי, אבל נראה לי שנעשה היום רק עוד פסקה אחת, ואחרי זה אנחנו נסיים להיום, ונמשיך בפעם הבאה. The researchers recruited and surveyed nearly 800 participants, including vegans, vegetarians, and omnivores. Researchers, זה אומר חוקרים. Research, זה אומר לחקור. וכשאנחנו מוסיפים ER, זה הופך את זה לעיסוק של בן אדם שמבצע את הפעולה הזאת. כמו שיש לכם paint, שזה לצייר או לצבוע, ו-painter זה צייר. Sing, לשיר, singer, זה זמר. Research, לחקור, researcher, חוקר. Recruit, זה אומר לגייס. הרבה פעמים משתמשים במילה הזאת בהקשר הצבאי, recruit, אבל לא רק, אפשר גם לגייס מישהו לעבודה, אבל זו אותה מילה. So the researchers recruited and surveyed. ו-survey זה אומר סקר, או לבצע סקר, אז הם גייסו וביצעו סקר על nearly. Nearly זה אומר קרוב ל. במקרה זה הקטע הזה של ly באופן לא עובד, כאילו לא ב-100% זה עובד, אבל ברוב המקרים זה עובד. Nearly זה קרוב ל. קרוב ל-800 participants משתתפים, including, כולל, טבעונים, צמחונים ואוכלי כל.
שלושת הקטגוריות שדיברנו עליהן בתחילת השיעור. All participants responded to an online survey featuring questions about their dietary choices, vitamins and supplements, lifestyle activities, demographics, and levels of anxiety, stress, and depression. משפט מעניין. אז כל המשתתפים, respond זה אומר להשיב, נכון? אז ב-respond את זה בעבר, יש פה ED. הם השיבו לסקר, נכון? יש לנו survey, זה סקר, ו-surveyed בעבר זה עשו סקר. לסקר שהוא אונליין, באינטרנט. Featuring questions. Now, למילה feature יש כמה פירושים באנגלית. Feature בתור פועל זה להציג משהו. ניתן לתרגם את זה בתור להציג. להציג או לכלול משהו, אבל להציג הייתי אומר זה יותר מדויק. בעצם זה גם יכול להיות לכלול. לכלול או להציג, זה feature. אז הסקר הזה הציג או כלל שאלות about their dietary choices. עכשיו דיאט אמרנו זה תזונה, ודיאטרי זה אומר תזונתי, זה הופך את זה לשם תואר. וזה בחירות, נכון? בחירות התזונתיות שלהם. ויטמינס, שימו לב שוויטמינים לא אומרים ויטמינס, אומרים ויטמינס באנגלית. And supplements. Supplements זה אומר תוספי תזונה. Lifestyle activities, פעילויות סגנון חיים שלהם, כמו נניח. כמה הם עושים ספורט ודברים כאלה. Demographics. Demographics זה אומר, זה נתונים על מאפיינים של האוכלוסייה. כמו למשל הכנסה, גיל, אזור מגורים וכו'. And levels of anxiety, stress and depression. Okay, ורמות של התופעות האלה, רמות של חרדה, לחץ ודיכאון, depression. The results showed that overall, vegans, and to a lesser extent vegetarians, reported less stress and anxiety than omnivores. כלומר, התוצאות הראו ש-overall זה אומר באופן כללי. זאת מילה נרדפת למילים כמו generally, in general, באנגלית יש הרבה ביטויים, באופן כללי. The results showed that overall, vegans, כלומר הטבעונים, and to a lesser extent vegetarians, to a lesser extent זה ביטוי, זה אומר במידה פחותה מזאת. במידה פחותה מזאת. Okay? כלומר טבעונים, ובמידה פחותה מזאת צמחונים, reported, דיווחו, less stress, פחות לחץ, וחרדיים, anxiety, מאשר אוכלי קול. More specifically, male vegans and vegetarians reported significantly lower anxiety scores than did male omnivores. And female vegans reported significantly lower stress scores than did female omnivores. אוקיי, אז הם אומרים באופן יותר ספציפי, טבעונים שהם גברים, כלומר טבעונים וצמחונים ממין זכר, דיווחו באופן משמעותי, אנחנו בעצם צריכים ללכת לסקורס, כי מה הם דיווחו? כי כל זה מתאר את הסקורס. הם דיווחו, במקרה הסקורס, במקרה זה ניקוד. ניקוד, נמוך באופן משמעותי. זוכרים? LY, נכון? באופן. וסיגניפיקנט זה משמעותי. ניקוד באופן משמעותי של חרדה מאשר האוכלי קול הזכרים. עכשיו שימו לב, פה אני רוצה להסביר לכם נקודה חשובה בדקדוק. לגבי מילה do ו-did, אחד מהשימושים. אתם יודעים אולי ש-did זה אומר עשה, נכון? ודיד זה גם בונה צורת העבר, כמו did you go there, האם הלכת לשם? אבל אתם אולי תופתעו מזה, אבל did יכול להחליף כל פועל אחר באנגלית, או כמעט כל פועל אחר, אם לא רוצים לחזור עליו פעמיים.
למשל במקרה הזה, המילה did היא מחליפה את המילה reported. כדי לא לחזור על פעמיים על המילה reported, הם פשוט שמו את המילה did. אז בעברית אין את זה כל כך, אז אנחנו צריכים, אם אנחנו מתרגמים את זה לעברית, אנחנו נגיד שהצמחונים והטבעונים ממין זכר, דיווחו ניקוד חרדה באופן משמעותי הרבה יותר נמוך מאשר דיווחו אוכלי כל הזכרים, מאשר דיווחו. אבל באנגלית אומרים מאשר עשו, ואתם תראו את זה מלא מלא, ברגע שאתם מתחילים קצת לקרוא באנגלית או להקשיב לאנגלית, מלא מלא מלא. And female vegans וטבעוניות במין נקיבה, דיווחו אותו דבר, ניקוד, לחץ, באופן משמעותי יותר נמוך, מאשר עשו או מאשר דיווחו, אוכלי קול, אוכלות קול ממין נקיבה. Depression levels were similar across all groups. Okay, ואז הם אומרים שרמות הדיכאון היו דומות בכל הקבוצות. עכשיו, across פה, עקרון across זה ברחבי, אבל במקרה הזה זה בין כל הקבוצות. אוקיי, חמודים, אז אנחנו נמשיך במחצית השנייה של המאמר הזה בפעם הבאה. בינתיים תמשיכו לחייך, תמשיכו לעשות דברים טובים ותמשיכו ללמוד אנגלית. ואני אשים מתחת לסרטון הזה פרטי יצירת קשר, אם אתם רוצים לקבוע פגישת היכרות ללא תשלום, כדי שנראה מה הרמה הנוכחית שלכם, כדי שניתן לכם המלצות בקשר להתפתחות הספציפית עבורכם. וגם אני אשים קישור למאמר הספציפי הזה, אם תרצו לעבור עליו שוב, אתם מוזמנים, וזה מאוד מאוד יועיל לכם. תודה רבה ויום מקסים. ביי ביי.